בכל מלחמה שעם ישראל היה יוצא, גם במלחמת המצווה וגם במלחמת האחדות, היו ממנים כהן מיוחד לדבר אל העם במערכות המלחמה כדי לחזק אותו. אז בשור מלחמה בשעה שמדבר אל העם בלשון הקודש היה מדבר, שנאמר והיה כי קראו לכם אל המלחמה וניגש הכהן, זה כהן משוח מלחמה, ודיבר אל העם בלשון הקודש, ואמר עליהם, שמע ישראל אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם ולא על אחיכם, לא יהודה על שמעון ולא שמעון על בנימין, שאם תיפלו בידם ירחמו עליכם, כמו שנאמר, ויקומו האנשים אשר נקבו בשמות ויחזיקו בשביה, וכל מערומיהם ילבישו מן השלל וילבישום וינעילום ויאכילום וישקום ויסוכום וינעלום, ככה מורים לכל כושל, ויביאום מריחו יראת מרים אצל אחיהם וישובו שומרון. על אויביכם אתם הולכים, שאם תיפלו בידם אין מרחמים עליכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו, אל ירח לבבכם מפני צהלת סוסים וצחצוח חרבות, אל תראו מפני הגפת צריסין ושפעת הקלגסין, אל תחפזו מכל קרנות, אל תארצו מפני כל צלחות, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם. הן באים בניצחונו של בשר ודם, אתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליית, מה היה סופו? הסוף נפל בחרב ונפלו עמו. בני עמון באו בניצחונו של שובח, מה היה סופו? לסוף נפל בחרב ונפלו עמו. ואתם מי אתם כן? כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם. זה מחנה הארון. ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישור לביתו. אחד הבונה בית התבן, בית הבקר, בית העצים, בית האוצרות, אחד הבונה ואחד הלוקח ואחד היורש, ואחד שניתן לו במתנה. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, אחד הנוטע כרם ואחד הנוטע 5 אילני מאכל, ואפילו מ5 מינים. אחד הנוטע ואחד המבריך ואחד המרכיב ואחד הלוקח ואחד היורש, ואחד שניתן לו במתנה. ומי האיש אשר הרס אישה, אחד המארס את הבתולה ואחד המארס את האלמנה, אפילו שומר את יבם, ואפילו שמע שמת אחיו במלחמה, חוזר ובא לו. כל אלו שומעים דברי כהן מערכי מלחמה וחוזרים, ומספקים מים ומזון ומתקנים את הדרכים. ואלו שאינם חוזרים, הבונה בית שער, זה מי שבנה בניין ליד שער החצר שהשומר יושב בו, אקסדרה, זה כמו מסדרון לפני הבית, מרפסת, שאנחנו קוראים היום מרפסת שלפני הבית, זה לא נקרא שהוא בנה בית. הנוטע 4 אילני מאכל ו5 אילני סרץ, המחזיק גרושתו, הרנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, שזה נישואים אסורים, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לממזר ונתין, לא היה חוזר. רבי יהודה אומר, אף הבונה בית על מכונו, לא היה חוזר, בית שנהרס ושוב בונים אותו. רבי אלעזר אומר, אף הבונה בית לבני בשרון, לא היה חוזר, כי זה בית שהוא לא מחזיק מעמד הרבה זמן. ואלו שאין זזים ממקומם. בנה בית וחנכו, נטע כרם וחיללו, הנושא את ארוסתו, הכונס את לביתו, שנאמר נקי יהיה לביתו שנה אחת. לביתו זה ביתו, יהיה זה כרמו, ושימח את אשתו זו אשתו, אשר לקח להביא את יביתו. אינם מספקים מים ומזון, ואינם מתכלים את הדרכים, נשארים בבית. ויאספו השוטרים לדבר אל העם, ואמרו מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. רבי עקיבא אומר הירא ורך הלבב כמשמעו, שאינו יכול לעמוד בקשרי המלחמה ולראות חרב שלוחה. ויוסף גליל אומר הירא ורך הלבב, זהו מתיירא מן עבירות שבידו, לפיכך נתנה לו התורה את כל אלו, שיחזור בגלולם. ויוסי אומר, אמנם כהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לממזיר ונתין, הרי הוא הירא ורך הלבב. והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ופקדו שרי צבאות ראש העם, ובעקבו של העם. מעמידים זקיפים לפניהם, ואחרים מאחוריהם, וחשילים של ברזל בידיהם, ולמבקש לחזור לרשות בידו, לקפח את שוקיו, שתחילת ניסה נפילה, שנאמר נס ישראל לפני פלישתים, וגם מגפה גדולה הייתה בעם. ולהלן הוא אומר, וינוסו אנשי ישראל לפני פלישתים ויתנו חללים. בדברים אמרים במלחמת הרשות, ובמלחמת מצווה, כל יוצאים אפילו חתן לחברו וחלה מחיקתה. מה רבי יהודה באמת דברים אמורים במלחמת מצווה, אבל במלחמת חובה, הכל לא פוסקים. ההבדל זה שאלה איך קוראים למלחמה הזאת, אבל בעצם הכוונה לאותו דבר. אפילו כן.
שניות שבאותיות השמר, במקראות ובצד. יש מעלין את המקווה ולא פוסלים, יש מים שהם משלימים את המקווה ל-40 שעה ולא פוסלים אותו ב3 לובים, ויש כאלו שפוסלים ולא מעלין. לא מעלין ולא פוסלים, ויש כאלו שלא מעלין ולא פוסלים. אלו מעלין ולא פוסלים. השלג והברד והכפור והגליד והמלח וטיטן הרוק שאפשר לשפוך אותו מגליד. רבי עקיבא היה רבי ישמעאל דן כנגדי לומר השלג אינו מעלה את המקווה. עידן שמעידו המשמע שאמר להם צאו והביאו שלג ועשו מקווה בתחילה. המדורי אומר אבן עד ברד כמים, יש אבני ברד בתוך כלי, ויש להם שיעור של 3 לוגים, שפכו אותם למקווה, לפני שהיו 40 שעה, פסלו את המקווה. כיצד מעלין ולא פוסלים? מקווה שיש בו 40 שעה חסר אחת. נפל מהם מכל המינים האלו שמשלימים מקווה, נפל מהם שעה לתוכו ואלתו, נמצאו מעלין ולא פוסלים. אלו פוסלים ולא מעלין. המים, הכוונה מים שאובים, בין טמאים בין טהורים, מי כבשים, מים שכבשו בהם ירקות, מי שלקות ששלקו בהם ירקות, והתמד עד שלא החמיץ, יש לו דין של מים. כיצד פוסלים ולא מעלין? מקווה שיש בו 40 שעה חסר קורטוב ונפל מהן קורטוב לתוכו לא העלה פוסלו ב3 לוגים. אבל שאר משקים, מי פירות וציר של דגים ומורייס של דגים כבושים, והתמד מי שהחמיץ נותן ממנו שם מים, פעמים מעלים, פעמים שאינם מעלים. כיצד? מקווה שיש בו 40 שעה חסר אחת, נפל לתוכו שעה מהם לא העלה תורה. ב40 שעה ונתן שעה ונטל שעה, הרי זה קשר, שום דבר לא פוסל. הדיח בו סלי זיתים במקווה וסלי ענבים ושינו את מראה כשר. ויוסי אומר, מייצר פוסלים אותו ב3 לוגים ואינם פוסלים אותו בשינוי מראה. נפל לתוכו יין ומוכל ושינוי מראה, אסור כיצד יעשה, ימתין את מה שזה פסול ברבנן, ימתין לו עד שירדו גשמים ויסרו מראה למראה המים. היו ב40 שעה, ממלא וכתף ונותן לתוכו עד שיחזרו מראה למראה המים. נפל לתוכו יין או מוכל ושינו מקצת מראה, ואם אין בו מראה מים 40 שעה, הרי זה לא יתבול. 3 לוגים מים, ונפל לתוכן קורטוב יין והרי מראיהן כמראה היין, נפלו למקווה לא פסלו. אומנם יש שיעור של מים שאובים, אבל אין מראה. 3 לוגים מים חסר קורטוב, ונפל לתוכן קורטוב חלב, הרי מראיהם כמראה המים. אומנם יש מראה מים של 3 לוגים, אבל חסר בשיעור. אפילו למקווה לא פסלו. צריך גם שיעור וגם מראה. ורבנו אומר, כן, הולך אחר מראה, ולכן במקרה האחרון המקווה פסל. מקווה שיש בה 40 שעה מכוונות, בדיוק 40 שעה, ירדו 2 וטבלו זה אחר זה. הראשון טהור כי הוא טבל ב40 שעה, שני טמא, כי הראשון לקח משהו מן המים ונמצא שיש במקווה פחות מ40 שעה. רבי אומר, הם היו רגליו של ראשון עובד המים, אף השני טהור, כי יש חיבור בדין דודחית מהמים שנמצאים על גופו של הראשון, שהם עדיין מחוברים לימי המקווה, ולכן אם המים נכנסים על גופו של השני, עלתה לו טבילה. הטביל בו את הסגו, זה מעיל לבש של צמר שסופג הרבה מים, ואלהרו במקצתו נוגע במים, אז יש חיבור טהור. הקר והכסת של אור, כיוון שהגביע שפתותיהם מן המים, כיוון שבתוכן שאובין, מצד יעשה, מטבילן ומלא אותם דרך שולם, דרך הצד, כך שתמיד יהיה חיבור בין המים שנמצאים בתוך הקר והכסת של האור והמקווה כשר. יטביל בו את המיטה, אף על פי שרגליה שוקעות בטיט העבה טהורה. שהמים היא יותר גבוהה מגובה המקווה, אבל הרגליים שוקעות בטיט, וכיוון שהמים מקדמים, תמיד מגיעים לפני שהרגל הגיעה לשם של המיטה, לכן עלתה טבילה. מקווה שמראה, כן, לכן המיטה טהורה. מקווה שמימיה מרודדים, והוא לא יכול לטבול באופן כזה שיחסה את כל גופו, אפילו כובש, אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים, כדי שהמפלס של המים יעלה, כדי שישפכו המים ויורד וטובל מחט, שהיא נתונה על מעלות המערה, הים מוליך ומביא במים, כיוון שעבר עליה הגל טהורה. אל מלא רחמים שופר הרצה מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל במחתרת ובצבא הגנה לישראל ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם
העם והארץ, ועבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. ובתוכם תלמידינו אבישי בן סעדיה גזי, אליהו בן יוסף בן עמי, דוד בן מכלוף קקון, אוריאל בן הרב נתן שרעבי, דוד בן חנוך מליק, שי בן חיים צור. לכן בעל הרחמים יסתירם וסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. וזה מתקדש שמי רבו, יום מודו רוח נוסי, ימים רבוסי, ויתמח ותרוני ויתורי ושכי, היי חודי ולחודי ולחיי חודי סיסמאי, הגלון זמן תורי ויגבו אמן. שמי רבו, ויסנסי, ויסעדור, ויסעלה, ויסעדור, שמי לקודשו, ואינו כל נוסו, שירוסו, וירוסו, ולקום אשרו, תמירון ואומרו, ויגבו אמן. על ישראל הנאורון, תלמידי אוהים, והכל תלמידי סלמידי, והכל מודו עוסקי בהוראי, סולגז קודש עבודי, ולכל השר והשר. יהיה לו נכון שלמה רב, אופן הבחיסטו ורחמי, וחיי אריכם, ורביכם, וקודו מקודו אמרו נשמעו ואמרו, יגבו אמן. היי שלמה רבו מנשמעו וחקתו ממולי, דורת כל ישראל, ויגבו אמן. שלום, ודיברו יבואו ויעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ויגבו אמן.